שלום לכם. אנחנו ממשיכים עם תרגיל בסדרה הנדסית. בואו נתחיל. סדרה הנדסית זאת סדרה שבה כל איבר הוא מכפלה של האיבר הקודם במספר קבוע הנקרא מנת הסדרה. פה יש לנו שאלה ממבחן בגרות. בסדרה הנדסית מתקיים A10 שווה ל-2 כפול 10 בחזקת מינוס 18, A11 שווה ל-4 כפול 10 בחזקת מינוס 19, א' חשבת מנת הסדרה Q, ב' חשבת האיבר התשיעי בסדרה A9. אז אני רוצה להזכיר לכם שאתם יכולים בכל שלב, אפילו עכשיו, לעצור את ההקלטה, ותנסו לפתור את התרגיל שלפניכם. אז בואו נתחיל. A10 שווה ל-2 כפול 10 בחזקת מינוס 18. ו-A11, אני פשוט מעתיקה מהשאלה את הנתונים, מינוס 19. זה נתון. בואו נראה רגע. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים להיפטר מזה. אז הנה, אז עכשיו. זהו. זה נתון. אז אנחנו יודעים ש-Q שווה ל-A2 חלקי A1, אבל הוא גם שווה ל-A11 חלקי A10. אם נציב את A11 ואת A10, Q שווה A11 4 כפול A10 בחזקת מינוס 19, חלקי A10 זה 2 כפול 10 בחזקת מינוס 18, וזה שווה 4 זה 2 בריבוע, כפול 10 בחזקת מינוס 19, כפול, אני מעלה את ה-2 הזה בחזקת 1, הוא יהיה 2 בחזקת מינוס 1, כפול 10 בחזקת 18. 2 בריבוע כפול 2 בחזקת מינוס 1, זה 2 בחזקת 2 מינוס 1. כפול 10, יש לי פה שני בסיסים שווים. כן, 10 בחזקת מינוס 19 ועוד 18. אז Q יהיה שווה 2 בחזקת 2 מינוס 1 זה 2. כפול 10 בחזקת מינוס 19 ועוד 18 זה מינוס 1. אז 10 בחזקת מינוס 1, וזה יהיה ה-Q שלי. אם אני רוצה לפתור את זה הלאה, אז יהיה 2 חלקי 10. וזה יהיה חמישית. אפשר לפתור את זה הלאה, ואפשר להשאיר את זה בצורה כזאת. ב' חשב את האיבר התשיעי. זאת אומרת, A9 שווה לסימן שאלה. A9. אז אני, מה אני יודעת? ש-Q שווה ל-A10 חלקי A9. נכון? גם לזה הוא שווה, A9. אז Q, אני אציב אותו, זה 2 כפול 10 בחזקת מינוס 1, שווה ל-A10, זה 2 כפול 10 בחזקת מינוס 18, חלקי A9. עכשיו, אם אני אכפיל את שני אגפי המשוואה ב-A9, אני אקבל 2 כפול 10 בחזקת מינוס 1 כפול A9, שווה ל-2 כפול 10 בחזקת מינוס 18. אני רוצה לחלק את שני אגפי המשוואה ב-2, אני רואה שיש בשניהם 2, אז אני מקבלת 10 בחזקת מינוס 1 כפול A9 שווה ל-10 בחזקת מינוס 18. נכון? עכשיו, אם אני אכפיל את שני אגפי המשוואה ב-10 בחזקת 1, כן? אז יהיה לי 10 בחזקת מינוס 1 כפול 10 בחזקת 1 כפול A9 שווה ל-10 בחזקת מינוס 18 כפול 10 בחזקת 1. זה 10. 10 בחזקת 1 זה 10.
10 בחזקת מינוס 1 כפול 10 בחזקת 1 זה 10 בחזקת 0. 10 בחזקת 0 שווה ל-1. 1 כפול A9 זה A9, והוא שווה 10 בחזקת מינוס 18 פלוס 1, וזה שווה ל-10 בחזקת מינוס 17. מכאן ש-A9, מה ששאלו אותי, שווה ל-10 בחזקת מינוס 17. זאת התשובה. וזהו. יפה מאוד. אז הסתיים לנו השיעור, ולהתראות בשיעור הבא.